שוב שלום לכם צופי ערוץ 20, תודה שחזרתם אלינו. אנחנו בנושא האחרון להיום. בואו נכיר את המתמודדים הראשונים שלנו להיום. שי, בבקשה. שלום וברכה, אני אספר על עצמי קצת, שי. בן כמה, מהיכן? בן 32, מבית שמש, אני פעיל חברתי. מה שמשפחה רק ברשותך? שי גליק. גליק? כן. יש קשר לגליק שאנחנו מכירים? יש הרבה גליקים, אתה יודע, אבל הגליק המפורסם, הג'ינג'י, יש קשר, אני אחיין שלו, בחור מקסים, נשמה טהורה. ולמדתי ממנו קצת דברים, קצת לימדתי אותו, וקצת אנחנו מתווכחים בינינו. אני בעצם עוסק בתחום של זכויות אדם, לעזור לכלל אזרחי ישראל, ללא הבדל דת, גזע, מין ולאום, בכל צורה שהיא, וכמובן, אם מישהו פה מהצופים רוצה לפנות אלינו, מוזמן תמיד. אתה מכיר את המקרה של אברמוביץ' שטענו בעצם שתקפו אותו, ועברו את הגבול הזה של חופש הביטוי? אני מכיר, לצערי זה מקרה מצער מאוד. אנחנו מיד ניגע בזה, השאלה אם דעתך מגובשת. דעתי מגובשת, אבל אני תמיד פתוח גם לשמוע דעות שונות. מצוין, זה המקום. משה, מה שלומך? שלום, שלום, ברוך השם. יופי, בוא תציג לנו את עצמך, בן כמה, מהיכן? אני משה מירון, פעיל ימין, בן 36, מירושלים. במה מתעסק? מתעסק בתחום עריכת סרטונים. הרבה במחאות, הפגנות, כי זה מאוד חשוב, אכפת לנו מהמדינה שלנו וצריך למחות הרבה דברים בעייתיים שקורים כאן. אוקיי, אז כמו שאנחנו אמרנו לכם, הנושא שלנו כאן זה התקיפה, או תקיפה במרכאות, של אברמוביץ'. האם יש כאן חופש ביטוי, או שמה, זו תקיפה שאנחנו צריכים לעצור? משה, אנחנו נתחיל איתך, יש לך 90 שניות להגיד את עמדתך לצופים ולשכנע אותם למה הם צריכים להצביע עבורך. כן, יש הסתה מאוד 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 חמורה שקורית ברשת ובהרבה מקומות קוראים לראש הממשלה נאצי, היטלר, הסתה נגד המחנה הלאומי, נגד ציבור הדתי, נגד הציבור החרדי, והסתה הזאת מתחילה מאנשי התקשורת, כדוגמת אברמוביץ' שעושים הסתה פראית, לא נורמלית, סיקור שקרי, מוטה. משם זה מתחיל, זאת נקודת ההתחלה, ואת השבילים, שבילי הנחה, שנקרא לזה ככה, אנחנו רואים בהסתה הגדולה שקורית מסביב. אוקיי, תודה רבה לך, משה. אנחנו נעבור אליך, יש לך 90 שניות, שי, להציג את עמדתך, מדוע בעצם מה שקרה עם הסיפור עם אברמוביץ' זה תקיפה שעברה את הגבול של חופש הביטוי. בבקשה. אוקיי. יש לא מחבים בנפט, כמו שאומרים אצלנו. לצערי, באמת יש שיח מאוד מאוד בעייתי מכל הצדדים, מימין ומשמאל. אנחנו תמיד יודעים שצריך לכבד כל אדם, ולא משנה מי האדם. אלון אברמוביץ' בא לשם בשביל לעשות את העבודה שלו. זה התפקיד שלו, עיתונאי, הוא עשה שם גם, הוא בא שם לעשות חלק מסרט שהוא עושה, סרט דוקומנטרי מיוחד. הוא לא בא לפגוע באף אחד, והוא לא צעק על אף אחד, והוא לא פגע באף אחד בהפגנה. הוא בא לעשות את העבודה שלו. כמו שאנחנו רוצים שנוכל ללכת בכל מקום בביטחה, אנחנו חייבים לתת גם לצד השני ללכת בביטחה. ועוד נקודה מאוד מאוד חשובה שצריך להגיד. מי שפוגע באמנון אברמוביץ' וקורא לו כלב, בוגד, שרוף, תשרף, זה אנשים שלא מכבדים בני אדם. אותו אדם שלא מכבד בני אדם, הוא גם לא יכבד את אשתו, והוא גם לא יכבד את המחנך שלו, והוא גם לא יכבד את מי שעוקף בתור. אנחנו חייבים לכבד כל בן אדם. מותר לחלוק על בן אדם, מותר לבקר בן אדם, מותר להגיד על אמנון אברמוביץ' שאתה טועה, מותר להתלונן נגדו לראשו שנייה, זה הכל בסדר. אבל לצעוק לבן אדם, חבל שלא נשרפת, או אתה שרוף, ולרמוז לכל מיני אירועים שהוא עבר, אגב, הוא נשרף בגלל שהוא נלחם בצבא, אז למה בדיוק הם רומזים? שהוא חבל שהוא שרת בצבא? חבל שלא הוא נשרף באמת לגמרי, כמו שכבר מישהו אמר לו את זה גם באיזה הפגנת ימין? מדובר שוב פה במקרה מאוד מאוד מצער, אנחנו לא מדברים באופן החוקי, אבל תהיו בני אדם, תכבדו אנשים. היית רוצה שיצעקו ככה לילד שלך? לא, אז אל תצעק ככה לאף אדם אחר. השינוי מתחיל מך, לא מאחרים. אם אתה מכבד אנשים, יכבדו גם אותך. מצוין, אז הדברים שלך ברורים. אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה שבטח הצופים בבית גם שואלים. האם לקרוא לאדם שקרן זו מעבר, זה מעבר לחופש הביטוי בעצם? זו תקיפה? לא, לא צעקו לו שקרן, צעקו לו בוגד, שרוף, חבל שלא נשרפת בכלב. אתה היית באותה עצרת? אני ראיתי את הסרטון, ויש עוד סרטון שמישהו צעק לו מפורש, והשם שלו זה אופר גולן, זה לא סוד. חבל שלא נשרפת במלחמת יום הכיפורים, זה לא סוד, אפשר לראות את זה ברשת. זאת אומרת, אתה ממה שאתה ראית בסיקור התקשורתי, זה מה שאתה מבין, וזו עמדתך. אני ראיתי מפורש שבן אדם צעקו לו לא שקרן, אלא צעקו לו מילים הרבה הרבה יותר בוטות, והוא הלך משם בליווי שוטרי הסם, זה עובדה. וזה לא במסגרת חופש הביטוי? חופש הביטוי זה חוקי, השאלה אם זה מוסרי. זה גם חופש הביטוי לבוא לבן אדם הרחוב ולהגיד לו אתה מכוער, אתה קרח, אתה שמינה רצח. זה חופש הביטוי. הסיכור התקשורתי שהיה כאן הוא בעצם שזה מעבר לחופש הביטוי והגדירו את זה כתקיפה אלימה שסיכנה את חייו.
אני לא יודע מה הגדירו, עובדה שלא נעצר אף בן אדם ואף אחד לא קרא לעצור אף בן אדם. יגדירו את זה חציית קו, כן, כי גם ללכת באדם, לאישה ברחוב ולהגיד לה, את שמינה רצח, זה חציית קו שלא עוברת את הגבול. ואף אדם לא היה רוצה שיבואו לאשתו ויגידו לה, את שמינה, אני מבטיח לכם, למרות שזה חלק מחופש הביטוי. אז כמו שאף אדם לא רוצה שיגידו לאשתו, את שמינה, או לילד שלו, אתה מכוער, או אתה נמוך, או אתה גמד, או איך שרק תקראו לזה, אז תכבדו גם את אדם אברמוביץ' ותקראו לו את השרוף. אוקיי, דבריך ברורים. אני רוצה להבין נכון, אני שמעתי ככה מציפור קטנה של החשה לי באוזן, שאתה היית שם בעצרת, ואתה ראית במו עיניך את כל מה שקרה, ואפילו הגדירו אותך כתוקף. האם זה נכון? אז אני לא תקפתי אותו, אבל אני רוצה להתייחס לדברים ששי אמר. במובן האישי, כן, במובן האישי ברור שאין מקום לעלבונות אישיים, ואף אחד לא עושה את הדברים האלה. מה שכן, במובן הלאומי ובמובן של מה שקורה, הבן אדם הזה עושה פה נזק מאוד רציני, מסית פה נגד מלא ציבורים, אי אפשר לשבת בשקט מול העבודה השקרית והעמותה שהוא עושה, ונגד ההסתה הפראית שלו והרדיפה שלו נגד ראש הממשלה. ומהסיבה הזאת, ועוד פעם, אנחנו בעד כולם, כל אחד שרוצה לגבש עמדה ימנית או שמאלית זה לגיטימי. אבל ברגע שבן אדם מכניס לעבודה העיתונאית שלו, תחת מחסה של איש תקשורת, את העניינים האישיים שלו, והוא רוצה לקדם דברים, ואנחנו ראינו את זה עם אריק שרון, שאומר להטרג אותו, ומישהו לא יחפץ בעיקרו, אז הוא נלחם בו, זה משהו שאנחנו לא מקבלים. ומהסיבה הזאת אנחנו יצאנו נגדו, ואמרנו לפה, צבוע, שקרן, תלך מכאן, אין לך מה לחפש פה, ועפנו אותו. עכשיו, לענייני מה שאמרו, שאמרו עליו שיסרף, או דברים כאלה, ברור שאני נגד זה. אתה לא שמעת דברים כאלה שם? אני לא שמעתי, זה שאני לא שמעתי, אולי היו כאלה שאמרו, ואם היו כאלה שאמרו את זה, זה חמור מאוד. אתה מגנה את זה? אני נגד זה, נגד זה. זה חשוב מאוד. נגד, אני נגד. אני רוצה שתשכנע את החבר שלנו. רגע, שנייה אחת, רגע, חשוב לי אבל להעביר. רובי, חשוב לי להעביר. אני נגד המילה שרוף, אבל אני בעד מה שקראו לו שקרן, צבוע, נוכל ובוגד, ושיעוף משם. אני רוצה שעכשיו תשכנע אותו. אני רוצה, שי, למה אתם צודקים, וכמובן שהצופים בבית יראו אתכם, אז בבקשה. אז קודם כל משה יצדק אותי ואמר שהוא מגנה את כל מי שצעק לו שרוף ובוגד. אם צעקו, אני לא שמעתי, אם צעקו דברים כאלה. בסדר, כמובן שאם לא צעקו, אז אין שום מייקים, בסדר גמור. אז א', אני שמח שאתה כבר 90% מהעמדה שלי. לגבי איך צריך לכבד אותו, אז כל אדם מכבד אותו בצורה שלו, אבל חשוב שיצא מכאן קו ברור ששתינו הוצאנו אותו. אסור לצעוק לבאדם כזה שרוף, בפרט לאור הסיבה שהוא נשרף. אסור לצעוק לו גם כלב. ואפשר להגיד לו, אתה שקרן, זה בסדר גמור, אבל לא לצעוק לבאדם שרוף וכלב. אז וואלה, התפתחות דרמטית, אני אומר שעכשיו גם אתה 90%, אפילו 100% עם הדברים שאני אמרתי, כי אני התמקדתי בדברים מסוימים שהם אמיתיים, עובדתיים, שהבן אדם הזה שקרן, מוטה, שהוא עושה את העבודה שלו בצורה לא הוגנת. ועל זה אנחנו עשינו פה את המחאה, וזה מה שצריך לעשות, ומי כמוך, אתה קשור לציבור החרדי, כולנו בני איש אחד, כולנו עם ישראל, מי כמוכם יודעים את כוחה של ההסתה ומאיפה זה מתחיל, והסתה, כמו שאני אמרתי בהתחלה, מתחילה מאנשים כמו אמנון אברמוביץ', כמו הסתה שלו שיוצאת מהמצלמות, מהשידורים, מהכתבות המאוד לא אובייקטיביות שהוא עושה, ונגד הרדיפה שלו, נגד ציבורים מסוימים, רק נגד ציבורים מסוימים. מי שקשור אליו הוא בעדו, הוא יגבה אותו, הוא יפעל למענו, הוא יאתרג אותו. ולכן ממקום זה נקרא לאהבת חינם. לא, אין פה את העניין של אהבת חינם. לאהבת חינם. לכבד כל בן אדם. לא, בקטע אישי. יש פה בן אדם שנלחם בנו, זה מלחמה. אפשר להתווכח עם בן אדם על דעות. אנחנו ביהדות לא נותנים את הלחי השנייה. לא נותנים את הלחי השנייה. זה לתת את הלחי השנייה, מי שתוקף אותך. לצעוק לבן אדם כלב, זה לא לתת את הלחי השנייה. לכבד בן אדם, להגיד לו. אני דיברתי על דברים ברורים. אמרתי צבוע, שקרן, רמאי ובוגד ונוכל. זה לחופש הביטוי להגיד. אבל לגרש בן אדם זה לא מכובד. ככה הרוב המוחלט של מי שהיה שם צעק. את הקריאות שאמרו שאולי צעקו, אני לא ראיתי, לא יודע. היה אנשים שצעקו אחרת, וצערי הם לא קיבלו גינוי לזה, ולכן אני שמח שאנחנו פה, שתינו נותנים לזה גינוי למי שצעק שרוף. אגב, זה לא פעם ראשונה שצעקו לו שרוף, וכולם יודעים את זה. אז אני נגד זה, וזה חמור מאוד. ולא צריך לקרוא לאף באדם שרוף, אוקיי? אגב, גם אם מישהו נשרף לא מפיגוע, לא צריך לקרוא לו שרוף. אני אמרתי, אין להיכנס לעניינים אישיים, אבל יש להיכנס לעניינים לאומיים, מהותיים, והקריאה בוגד, צבוע, רמאי ונוכל, זה אמיתי, זה משהו, והוא ביושר וניקיון כפיים קנה לעצמו את התארים המפוקפקים האלה. אני שוב מפה יצא עם מסר של אנחנו קוראים לכל אחד ואחד לכבד את הדעה של השני. לא חייבים להסכים, אפשר לתת ביקורת, אבל ביקורת מכבדת. אני יכול להגיד... השאלה היא אחרת, האם לאנשי תקשורת כמו אברמוביץ', כמו רזי ברקאי, שממש עכשיו קינה את מפגיני המחנה הלאומי חלאות, האם לאנשי תקשורת מותר ולמפגינים אסור? האם לא חלה אותה חובה של כללי הכבוד?
עבור שני הצדדים? כמובן שהחולה הקרובה על כולם, ואני מזמין אם מישהו נפגע שקראו לו חילות, שיתלונן. יש גוף שנקרא נציב בגלי צהל, יש נציב ברשות השנייה, אפשר להתלונן, ואם באמת הוא קרא, הוא יושה. רינה מצליח, הוא שתה לשבוע, אמנון אברמוביץ' היה חייב להתנצל על זה שהוא אמר... אתה חושב שהוא יצטרך להתנצל על זה, ואני גם מקווה שאותו אדם שצעק שרוף יתנצל על זה בפני אמנון אברמוביץ', או ביום כיפור בפני הקדוש ברוך הוא, אבל זה גם לא עוזר, כי אין חטא של באדם לחברו, זה לא עוזר לזה. אני גם חושב שרזי ברקאי צריך להתנצל. אני רוצה להגיד משהו מאוד חשוב. תארו לכם שמחר אילון מגל ועמית סגל היו קוראים לאתרג את ראש הממשלה בנימין נתניהו. איזה בלגן היה פה, מה היו אומרים? כל השמאלנים היו יוצאים ואומרים התקשורת וזה, והימין השתלט על התקשורת, הם צבועים. שאמנון אברמוביץ' עשה את זה בהתנתקות לאריק שרון, בגלל שהוא יסיים את האג'נדה שלו, לא אמרו כלום, וזה היה כשר. אז הנה, זה הפרצוף של התקשורת, ובמיוחד של אמנון אברמוביץ'. בסדר, אבל אנחנו גם לא רוצים שאינון סגל והראל סגל וכל הסגל, אינון מגל, סליחה. אנחנו לא רוצים שאינון מגל והראל סגל יגיעו להפגנה של שמאלנים ויצעקו עליהם לא בוגד ולא, לא יודע, מכוער או משהו כזה. ההבדל בינם לבין אברמוביץ' זה שהם עושים את העבודה שלהם בצורה אובייקטיבית ואמיתית, בלי להכניס את העניינים האישיים שלהם, הם לא עושים את זה. אם אתה נותן במה למישהו לצעוק למישהו... אברמוביץ' מסלף, ואני אומר שוב, אין לי בעיה שיבוא כתב שמאלני, יסקר, עשה את הסיקור שלו בצורה אמיתית, לא בעדנו, לא נגדנו, אבל בצורה אמיתית. אברמוביץ' לא עושה את זה, ולכן הגיע לו מה שקרה לו. מעבר לזה, שמאלני שיעשה את העבודה העיתונאית שלו בצורה הוגנת, אהלן הוא עושה אהלן. הבנתי, אוקיי, אז אני אגיד שוב פעם. אם אנשים רואים שחלק מהאנשים בימין, לא משנה את השמות שלהם, קוראים למישהו משהו, זה נותן להם פתחון פה להגיד, הם קראו, גם אנחנו נקרא. מחר ינון מגל יגיע להפגנה של שמאל, ויצעקו לו כלב. מחרותיים יבוא שדרן ימני להפגנה של חילונים, דתי להפגנה של חילונים, יצעקו לו, יבוא שדרן חילוני להפגנה של חרדים, ויצעקו לו, וזה קורה כל הזמן. אנחנו צריכים להילחם בשיח של השנאה הזאת. אגב, אני שמעתי שזה קרה לשתי כתבים פה מערוץ 20. אבל חמור מאוד. לא, עכשיו מה שחמור פה זה שא' השמאל העיף אותם מההפגנות שלהם, ב' שהתקשורת לא עשתה מזה בכלל חגיגה כלום. זה לא סותר, זה חמור מאוד גם כן. זה עוד נדבך חשוב שמראה את הפרצוף של השמאל, אנחנו לא מדברים על... אני לא מדבר על התקשורת, אני מדבר פה... זה הטבע שלהם, והתקשורת השמאל. אני מדבר פה לצופה בבית, אולי ההוא שקרא כלב ובוגד ושרוף שומע אותי, אני מקווה מאוד שהוא שומע אותי, אני בטוח שגם אתה... משה אומר לך שהוא קרא בוגד, משה אומר לך את זה. הייתי בוגד ולא חוזר בי. אתה יכול להגיד לו את זה? לא חוזר בי. אבל הוא לא חוזר בי, אני מקווה שהצופה שכן רואה אותי בבית שומע אותי, ומבין שבסופו של דבר במחשבה שנייה אולי לא הייתי צריך לצעוק את הדברים האלה, ולכן הוא אומר לעצמו, אולי תתנצל, אולי תקבל על עצמך לא, ואני בטוח שאותו אחד מחנך את הילדים שלו לא לצעוק כלב על אף אחד, כי הוא גם לא רוצה שאף אחד יצעק לילד שלו כלב. כי אם אתה צועק על מישהו כלב, מאחר הילדים שלך יצעקו על יעשו למישהו שיימינג, וחבל. אנחנו צריכים לברוח מהשיח של השנאה הזאת. אפשר לתת ביקורת לבן אדם, אפשר לבוא לבן אדם בצד להגיד לו שקרן, אפשר מה שרוצים, אבל לא לצעוק לאף בן אדם כלב, ולא שרוף, ולא לגבות את כל האלה ולהגיד כן שמעתי, לא שמעתי, ואם שמעתי, לא שמעתי, לא נורא. השיח הזה שאפשר לבוא לבן אדם לצעוק לו שרוף לעיני אלפי אנשים, ואתה יודע שאף אחד לא יגיד לך מילה, זה מראה שיש פה משהו רקוב בשורשים של כולנו, בשתי המחנות, ימין ושמאל. אני בהמשך השיר למה ששי אמר, אני אומר לכולם, במיוחד אלה שצעקו ואלה שעוד יצעקו על מי שצריך לצעוק, לא להיכנס לעניינים אישיים. עניינים אישיים זה דבר אחד, שימו אותם בצד, זה לא קשור. רק לעניינים אמיתיים, מהותיים, ענייניים ועובדתיים. מי שבוגד הוא בוגד, וכן צריך לצעוק לו את זה, ומי שמנוול ושקרן ורמאי ונוכל, להגיד לו את זה. עניינים אישיים, אין מקום. ובזה אני מסכים עם שי, וכמו שאמרתי, אני לא צריך את הדברים האישיים. קודם כל, שמח שאנחנו הגענו להסכמה כלשהי ביניכם. אני רוצה בבקשה 30 שניות שלך, שי, מול המצלמה, תשכנע את הצופים בדעתך ומדוע הם צריכים להצביע לך. בבקשה. האם הייתם רוצים שמישהו יצעק לבן שלכם כלב כי הוא לא חושב בדעה שלכם? האם אתם רוצים שמישהו יגיד לבן שלכם, אתה גמד? מכל מיני סיבות, לא משנה מה הסיבה. היית רוצה שמישהו יגיד לאחותך, את שמנה ומכוערת? זה חופש הביטוי. כל המילים האלה זה חופש הביטוי. אף אחד ממכם לא היה רוצה שככה יחנו בני משפחה שלו. מה ששנוי עליך, אל תעשה לחבריך. זה לא עניין של ימין ושמאל, זה עניין של לכבד בני אדם. לחלוק עליהם, מותר להיות שונים, אסור להיות שונים. דעתך ברורה לחלוטין. משה, בבקשה, 30 שניות למצלמה הזו. המוסר היהודי שלנו זה לא לתת את הלחי השנייה. מי שמנסה לבוא ולפגוע בנו בציבור, במדינת ישראל, בציבור הלאומי, בציבור שמייצג את רובם, זה גורמים שיש למחות נגדם ולפעול נגדם בצורה חוקית, וכן, גם לקרוא להם בתארים שמגיעים להם בוגדים והם נובלים ושקרנים, מי שבאמת ראוי לתארים האלה. לכן, מה שקרה במקרה של אמנון אברמוביץ', פרט למקרים שאמרו דברים שהם באמת לא צריכים להיאמר, כמו שריפה או דברים כאלה, אם באמת אמרו את זה, זה היו דברים חשובים, ואני בעד המחאה שהייתה נגדו. אנחנו רוצים להגיד תודה גם לכם, משה,
וגם לך, אנחנו רוצים להגיד תודה לכם הצופים בבית שהצבעתם, שהגבתם. זה חשוב מאוד שהקול שלכם בבית יישמע. זה היה האייטם האחרון שלנו להיום. אנחנו כמובן ניפגש שוב בתוכנית האימות, ואני מאחל לכם יום נפלא.